נכון, בתל אביב שהיא מאוד קטנה, היא מיועדת במיוחד לאנשי העסקים, כאן לא היה ניתן להגיע בשום פינה, בשום מצב לאף אחד בארץ. כשפנו אליי מ-iStore, אמרתי לו, תראה, אני מוכן ללכת איתך בתנאי אחד, שהאתר שלך יהיה מחובר לתוכנה שלי. ולאחר שלושה שבועות, הבחור הגיע אליי שוב פעם, ואמר לי, ששימון, הצלחנו להקים ממשק, קיבלתי את הטמפלט מהאתר, תתפלאי לשמוע שאני, נושק ל-60 עוד מעט, יודע כבר לחבר תמונות, להעלות כל מיני לינקים לאתר, והכל בזכות אנשי התמיכה של האתר. יש לי אנשים ממרום גולן, יש לי מעמק בית שאן, ליד שדרות, מקיבוצים. לא להאמין באיזה אפקטיות האתר הזה הביא את המוצרים שלנו לכלל תושבי ישראל. היום כשאת חושבת באינטרנט מתקלים, אז את רואה את האתר שלנו מיד עולה. האתר שלי עולה כמעט בכל קטגוריה של מתקלה. זה בזכות iStore. העלות היא אפס. כל ההצעות שהיו לפני כן ביקשו מעל 2,000 שקל לחודש להתקן את האתר מדי פעם. ופה תמורת 300 שקלים יש לך אתר בלי שום השקעה ראשונית, זה פשוט, את מקבלת עולם ומלואו. דוגמה קטנה שקרתה, אתמול קיבלנו בבוקר את המוצר הזה, כוס מיוחדת שעשויה משם, שכולה מתקלה. אתמול הוצאתי את זה לאתר. היום כבר קיבלתי 4 אימיילים שואלים שאלות על המוצר. זה דבר שלא ניתן לקבל את זה לשום דרך אחרת, זה לאתר.